שמי אריה הרשקוביץ, אני מלמד באורנים בתוכנית של מנהיגות בחינוך, שזו תוכנית ייחודית, אולי כבר לא כל כך ייחודית, לא יודע, אבל מאוד כיף ללמד בה, כי באים אנשים שמתעניינים ומצטיינים לאו דווקא בדרגות של ניהול, אלא כאלו שיכולים להוביל. אז קהל שמאוד קל יחסית, אני חושב, לעבוד איתו בכלים האלה, וגם הסטודנטים בכלל, באורנים זה כיתות עם הרבה מוטיבציה ולא גדולות. אני לא כך הבנתי, זה לא רק מורים אצלך? יש אנשים בחינוך שהם לאו דווקא מורים? כן, כן. יש למשל, סתם היום קיבלתי מייל ממישהו שרוצה הנחיה, שהוא, יש לו חברה שמלמדת לוליינות. לא לוליינות, ג'אגלינג. ג'אגלינג. כלי חינוכי. כלי חינוכי שנותן לילדים תחושה של הצלחה, של יכולת. לא כל כך בקיא בשפה הפדגוגית, אבל זה עושה את זה. או מישהי שמנהלת אשכול פיס. או מישהי שמנהלת מחלקת חינוך ברשות מקומית. זאת אומרת, לא רק מורים, חלק דווקא מהיותר מעניינים הם כאלה. אבל אז זהו. אבל זה באמת נהדר גם להשליך להשתלמות לסגל. כן. לסגל המכללה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אותם דברים שאתה עושה עם אלים במנהיגות בחינוך, זה בדיוק מתאים לעשות בשיטת המניפה עם הסגל שלכם. אני חושב שזה הרעיון שעומד מאחורי היותי פה, היותנו. עכשיו, מה שכן, כל העניין הזה מאוד טבעי לי, כי אני בוגר האוניברסיטה הפתוחה. אחר כך עבדתי באוניברסיטה הפתוחה כמה שנים, גם כמרכז, גם בצוות פיתוח. הבן שלי סיים עכשיו את האוניברסיטה הפתוחה לפני כשנה. ונראה לי, מה זאת אומרת שהולכים לכיתה ללמוד? הולכים לכיתה כדי לשאול שאלות כשלא מבינים משהו. מה שנקרא אולי כיתה הפוכה, בשביל ללמוד יש לי את הספרים, אז זה היה ספרים. היום יש להם, כמו שראיתם, כלים הרבה יותר, אז זה דווקא נראה לי הכלי הטבעי יותר, החלק הזה של הלמידה מרחוק, ולא הישיבה בכיתה. אני גם נותן להירדם בכיתה שאני יושב בה. למעט אם אני המרצה. מסעת. כן, כן. אתה מותיר לאחרים את הזכות הזאת. כן, אבל זה נראה לי... עכשיו, מבחינת הסביבה, אז באמת נראה לי יותר מתאים סביבות גנריות. זאת אומרת, סביבות שהן מהמדף, הן בחינה מתפתחות מאוד מהר. אני לא חושב שצריך לשכנע יותר מדי. נראה לי שזה... היתרונות הן די ברורים. והן מאוד מאוד חזקות, זאת אומרת, זה לא שאתה צריך להתפשר פה על משהו, כי המשאבים שעומדים לרשותם של דרופבוקס או גוגל או החברה האלה הם כל כך, מה גם שחלק מהם בכלל פלטפורמות פתוחות, אז אנשים מוסיפים לזה לפי הצרכים שלהם. באורנים, לפני חגית הייתה ענת, שאמרה, אם זה מה שאתה רוצה, בבקשה. ככה תעבוד. במקומות אחרים אני מלמד בעוד מקומות. יש מקומות שלמשל מנהל היחידה ללימודים מקוונים, הוא אומר, מודול, למה מודול? כי ככה אנחנו אומרים. זאת אומרת, זה, לארגון יש הרבה פעמים תחושה של חייבת להיות פלטפורמה אחידה, שיש להם שליטה והם רואים מי שלהם שכר לימוד ומי אסור לו לגשת. אני מעדיף דווקא את החלק של ה... של לעבוד. אז כשמאלצים, אז אני משתמש גם במודל, אבל חוץ מזה יש לי גוגל סייטס באמת. אפשר להשתמש, יש לי בלוג שאני לא מעדכן אותו מספיק, וזה כלים שהסטודנטים יכולים לבוא מוכנים מראש. חלק מהם מוותרים על הכבוד ופשוט לא באים, ואז צריך לראות אם הם באמת... עוד אין לי תשובה טובה לאיך אתה יודע אם מי שבא באמת בא מוכן, ומי שלא בא, אם הוא בכלל קשור, או שלקראת המבחן, אז הוא ייכנס ויתחיל ללמוד. אין לי מספיק אינטראקציה איתם, עם הכלים שיש. והשיעור יותר שיעור שמתנהל בצורה של דיון על זה החומר. הוא מופיע כטקסט באתר, עם טקסטים נוספים שמלווים. יכול להיות שאפשר לקרוא לזה פליפ קלאס, אני לא יודע. לא חשב...
זאת אומרת, זה משהו שהמושג, אני מכיר אותו רק כמה חודשים, ובעצם עשיתי את זה כבר... זה אופנות חדשות שמייצגות כל מיני דברים ישנים, ובסופו של דבר הרצף בין מה שקורה מחוץ לכיתה, בתוך הכיתה, הוא רצף שלא צריך לעשות בהבחנות כל כך ברורות, בכיתה רק עושים את זה ובבית רק עושים את זה, אלא לפי העניין ולפי איך שהדברים השותפים הולכים, צריך גם את זה וגם את זה. מה שכן, צריך להיזהר מזה שזה יהיה כזה זרם התודעה מדי של המרצה. כי יש, הסטודנטים בכל זאת צריכים את הסטרקצ'ר, את איזשהו, גם אם הם באים מוכנים עם החומר, הם עדיין, ולפעמים אני ממנה סטודנט, כך חצי בצחוק, הם חושבים שזה בצחוק, אני די מתכוון לזה ברצינות. אתה אחראי, אם אתה רואה שאני סוטה מדי, אתה אומר לי, תתאפק, זה כך למדתי מהילדים שלי. או עושה סימן כזה. אז חלק חושבים לזה ברצינות מדי, אבל בסך הכל זה מתנהל באווירה טובה, זאת אומרת, צריך להיות כל הזמן ערני לזה שאתה לא...